לפני שנתחיל, כפי שאתם יודעים כבר, נציין בצער רב את מותה בטרם עת של הדוקטורנטית יעל שפירא. תרחיב על כך דוקטור דורית למברגר, אשר תצטרף אלינו בהמשך ואשר הנחיתה את יעל בכתיבת עבודתה. בוקר טוב לכולם, שמי עדי יודקובסקי, תלמידת התוכנית. אני מתכבדת לפתוח את הכנס הרביעי לתלמידי מחקר בתוכנית לפרשנות ותרבות. בפתיח לכנס בשנה שעברה הדגשנו בפליאה כי הגענו לכנס השלישי. השנה נדגיש כי מדובר ברביעי מתוך תחושה שלפנינו מסורת. אני אומרת נדגיש בלשון רבים ומתייחסת לגל חן קליינר, דוקטור דרור ינון, שתכף יגיע, ודוקטור חיזקי שואה, יחד טרחנו בהכנת הכנס. כנס התלמידים כשמו כנו הוא המרחב שלנו, תלמידי המסלול המשולב, במה שעל גביה אנו זוכים לשמוע ולהישמע. לתרום ולהתערב, כל אחת ואחת מרעיונותיו של האחר. דרכנו מצטלבות בקורסים השונים, פה ושם בקפה ומחשפים לשורה או שתיים ממחקרו של עמית או עמיתה, הרוב זה רק אנחנו, כל אחד בגבו, מול המחשב, בספרייה, וללא אפשרות ממשית לחלום. את היום נקדיש לתכלית זו בלבד. בשעות הבאות נאזין להרצאות בנושאים שונים ומגוונים, משפט, הלכה, גיימינג, פסיכואנליזה והיסטוריה. איש איש ועולמו, איש איש ומחקרו. יש פה עוד מישהו להשתמש להיכנס. על אף המגוון תוכלו בקלות להבחין במכנה המאחד בין כלל הגופים. כולם שואפים להציע מבט מחודש וביקורתי במושאי המחקר השונים. שאיפה זו מאפיינת את כלל תלמידי המסלול. על אף הרקע הלימודי ותחומי המחקר המקבילים בינינו. הכנס מלמד אותנו על הערך המוסף הגלום בתוכנית, אשר מאפשרת, כמה למובן מאליו, לערוך הצטלבויות בין-תחומיות במרחב האקדמי, וללמדנו שאפשר לבסס קשרים מסוג אלה על גשר רחב מאוד. תודה גדולה למציגים ולמציגה שלנו שעמדו ללוחות הזמנים ועמלו על כתיבת ההרצאות לצד מחויבויות אישיות ואחרות. נודה גם למגיבים ולמגיבות אשר קראו את ההרצאות מבעוד מועד, הגיעו בחופשת הסמסטר שזה הייתה התחילה, והכינו תגובה. תודה שגדולה לפרופסור אריאל בנדור, התכנס להם בהמשך, כאן בית הספר ללימודים מתקדמים, ולדוקטור פנחס רוט מהמחלקה לתלמוד. תודה לדוקטור מור פרסיאל מהמחלקה לאומנות יהודית, ולדוקטור נדב אפל, המלמד אצלנו בתוכנית. תודה לדוקטור דורית למברגר, שנרתמה להשתתף כיושב ראש המושב השלישי. ותודה מיוחדת לדוקטור דרור ינון, דוקטור חיזקי שואה, אשר מלווים את כנס התלמידים על משנתו הראשונה. אנו שמחים על שיתוף הפעולה בין מרצים ומרצות מהמחלקות השונות באוניברסיטה, אשר מתכנסים עדיין יחד תחת קורת גג אחת. כמו כן, ברצוני להודות לגברת מעיין פלד ברקוביץ' על העזרה הרבה בארגון הכנס, ולרותם אלבז, תלמידה לתוכנית דפית, על עזרתה בפרסום הכנס באתר המחקר ובדף התוכנית בפייסבוק. תודה מיוחדת לנועה מרדוך סימונסון, אשר לשמחתנו עבדה ויזמה את כנס התלמידים כאמור לפני 4 שנים, בעיקר איתנו היום. ותודה לכם על הנוכחות המשמחת. בשונה מהכנסים בשנים הקודמות, יוקדש המושב הראשון לבוגרי התוכנית, דוקטור חובב רושבק ואופיר חינאי. מושב זה לא לציון שכן היוזמה לקיומו, לראשונה צמחה מלמטה, מהשטח. ביוזמת המציגים עצמם, אשר על אף שסיימו את התוכנית, ממשיכים להיות מעורבים בה, ובכך ממשיכים כיצד מתוכנית אקדמית, הפכנו לסוג של משפחה מורחבת. אני מאחלת לכולנו יום מעניין, מעורר מחשבה ונעים. ונעבור דוקטור חובב רושבק הינו חוקר בתחום הפרשנות והתרבות. אמן ומעצב תקשורת חזותית. נוסף על כך, חובב מרצה בכיר ומנחה סדנאות יצירה במכון לאומנות במכללה האקדמית לחינוך אומני. הוראתו מתמקדת במעשה האומנות מהיבטים הרמנויטיים וסימיולוגיים. חובב פרסם עד כה 2 ספרים שיצאו לאור בהוצאת רסלינג, מעשה האומנות בין משמעות להתענגות, והאלם הלא צפוי שאלות על יצירת אומנות. כותרת הרצאתו היום הינה רולן בארד, הכתיבה כחתירה מתמדת לאחדות בריבוי. חובב, בבקשה.